שלום לכולם, ברוכים הבאים ל-Hebrew the easy way. מה אנחנו רואים פה במשבצת? בריבוע. יש כאן 3 אנשים. 1, 2, 3. 3 אנשים. גברים. גבר. איש. אישה. אישה. גברת. גבר, גברת. איש, אישה. פה אנחנו רואים 3 אנשים. יש פה את טינטין, זה טינטין. קוראים לו טינטין. לטינטין יש שיער בצבע כתום. טינטין הוא ג'ינג'י. ג'ינג'י זה מישהו או מישהי שיש להם שיער בצבע כתום. שיער בצבע כתום. היא ילדה ג'ינג'ית. למה? כי יש לה שיער בצבע כתום. היא אישה ג'ינג'ית. הוא איש ג'ינג'י. טינטין הוא ג'ינג'י. הוא איש ג'ינג'י. למה? כי יש לו שיער בצבע כתום. אוקיי? אז לטינטין יש שיער בצבע כתום, ויש לו גם מעיל בצבע בז', כמו החול. כמו חול ים. החול, חול ים, הוא בצבע בז'. בז'. זה הז'קט שלו, חליפה. ז'קט או מעיל. מעיל זה קצת יותר לחורף. בדרך כלל מעיל זה לחורף. בחורף לובשים מעיל. ז'קט זה גם ביום רגיל עם שמש. הנה ז'קט או מעיל. האיש השני אין לו שיער. אין לו שיער. הוא קרח. הוא קרח. יש לו קרחת. אין לו שיער. יש לו קרחת. קרחת. הראש שלו בלי שיער. אין לו שיער. יש לו קצת שיער פה. קצת שיער. אבל כל זה קרחת. יש לו גם צווארון לבן. צווארון לבן. צווארון מלשון צוואר. צוואר. זה צוואר. זה צווארון. זה החלק העליון של החולצה. עליון למעלה, תחתון למטה. תחתון, עליון. אז בחלק העליון של החולצה, פה זה הז'קט, בחלק העליון יש לו צווארון לבן. גם לטינטין יש צווארון בחלק העליון של הז'קט. גם לטינטין יש צווארון. גם לאיש השלישי יש צווארון בצבע כחול. השמיים בצבע כחול. כחול. זה שמיים בצבע כתום כמו השיער של טינטין. אז לאיש הזה השני קוראים נסטור. אתם זוכרים? שלום נסטור. זה קפטן הדוק. ככה קוראים לו. אנחנו נראה בהמשך. קפטן הדוק אומר שלום לנסטור. שלום נסטור. אז אנחנו יודעים שקוראים לו, השם שלו זה נסטור. נסטור מחזיק 2 מזוודות. הוא מחזיק 2 מזוודות. מזוודה אחת, 2 מזוודות. לנסטור יש גם חליפה או ז'קט או מעיל בצבע שחור. שחור כמו הלילה. הלילה הוא שחור. האיש השלישי, קפטן הדוק. זה קפטן הדוק. זה דמות בטינטין, בקומיקס טינטין. קוראים לו קפטן הדוק.
יש לו כובע שחור. כובע של קפטן. מה זה קפטן? קפטן זה המפקד, המנהיג, הבוס של הספינה. ספינה. זאת ספינה. בספינה יש המון אנשים שיש להם תפקידים. הצוות. בספינה יש צוות. לכל אחד יש תפקיד. צוות זו קבוצה שלכל אחד יש תפקיד. זאת ישיבת צוות. ישיבה מלשון לשבת, כמו לשבת על כיסא, לקום. לשבת, לקום. כמו לקום בבוקר, להתעורר בבוקר, לקום מהמיטה. מיטה. או לקום מהכיסא. לקום. לשבת, לקום. אז ישיבה זה מלשון לשבת על הכיסא. ישיבת צוות. כולם יושבים. זה הצוות של הספינה. לכל אחד יש תפקיד. לדוגמה, זה הקפטן. הוא הבוס. הוא הבוס הגדול של הספינה. הוא אחראי על כולם. הוא בראש ההיררכיה. הוא בראש ההיררכיה. בראש הפירמידה. פירמידה. ראש הפירמידה. ראש ההיררכיה. הוא הבוס. אז זה הקפטן, הבוס של הספינה. יש כמובן עוד תפקידים. לדוגמה, מלאכים. מלאכים הם אחראים, התפקיד שלהם הוא למשוך בחבלים. חבל. למשוך בחבלים כדי לפרוס את המפרשים, כדי לפתוח את המפרשים. מפרשים. זה מפרשים וזה חבלים. חבלים. אז זה התפקיד של המלאכים. יש פה את הנווט, או ההגאי. הוא מחזיק בהגה של הספינה. הנה הגה של ספינה. הוא מחזיק בהגה של הספינה ומנווט. לנווט זה לכוון. לכוון. הנה מצפן שמראה, הוא מראה את הכיוון של הצפון. איפה הצפון? הוא מראה איפה הצפון. הוא מצביע על הצפון, הוא מכוון. מכוון לכיוון הצפון. אז זה לנווט. הנה אפליקציית ניווט. לדוגמה Waze, זאת אפליקציית ניווט. אז זה לנווט. הוא הנווט, הוא ההגאי, מחזיק בהגה. יש גם טבח שמכין את האוכל. כן, המון תפקידים. זה הצוות. בראש הצוות, מלשון ראש, בראש הצוות, הבוס זה הקפטן. אז זה קפטן הדוק. יש לו ספינה, הוא הבוס של הספינה. לקפטן הדוק יש כובע של קפטנים. לקפטן יש כובע מיוחד, כובע של קפטן. לקפטן הדוק יש כובע בצבע שחור, כמו חליפה של נסטור, בצבע שחור. יש לו גם חליפה בצבע שחור. גם לקפטן הדוק יש חליפה בצבע שחור, וגם הכובע שלו בצבע שחור. ויש לו פה פס בצבע כתום או צהוב. צהוב כמו השמש. השמש היא בצבע צהוב. פה יש סרט בצבע צהוב או כתום. כתום כמו תפוז. תפוז זה הפרי. תפוז זה הפרי. כתום זה הצבע. אז יש לו סרט
יש לו סרט או פס. זה פס. זה פסים. לזברה יש פסים. זה סרט, סרט מדידה. הנה עוד סרט. כסרט זה רצועה גדולה, זה פס. פס מחומר כלשהו. לכן קוראים לסרט סרט. זה סרט קולנוע. קולנוע. זה, לדוגמה, סרט בקולנוע. זה סרט אחר בקולנוע. סרט אפשר לראות בקולנוע. קולנוע. ואפשר גם לראות בבית. בבית, לדוגמה, בטלוויזיה. במסך הטלוויזיה. או במסך של הטלפון. במסך של הטלפון. כן, זה סרט. סרטים. למה קוראים לסרט סרט? כי פעם סרטים היו בתוך קלטת. זאת קלטת. ובקלטת יש סרט. סרט. ככה נראית קלטת. ככה היא בנויה. יש פה מלבן. זאת הצורה. מלבן. עיגול. ומשולש. כן, זה הצורות. אז קלטת היא בצורת מלבן. היא בנויה ממלבן וגליל של סרט. גליל. כמו גליל של טישו. גליל של טישו, גליל נייר. נייר. אז קלטת בנויה היא מורכבת ממלבן, מפלסטיק, החומר. זה גם עשוי מפלסטיק, העט הזה מורכב מפלסטיק. החומר הוא פלסטיק. קלטת בנויה ממלבן של פלסטיק וגם גליל של סרט. לכן לסרט, סרטים, קוראים סרט. אוקיי? אז לקפטן הדוק יש כובע שחור וסרט בצבע כתום או צהוב. גם הצווארון הוא פס. פס בצבע כחול, פס בצבע לבן. לפס הזה קוראים צווארון, צווארון לבן, צווארון כחול. לפס הזה קוראים סרט. זה איזשהו סרט שנמצא על הכובע. לקפטן הדוק יש גם מקטרת. נראה לי זה מקטרת. נראה לי, אני חושב שזה מקטרת. קשה לראות. קשה. קל. קשה לראות. קשה לראות. אבל נראה לי, אני חושב שזאת מקטרת. הוא מחזיק ביד מקטרת. נסטור מחזיק ביד שתי מזוודות. קפטן הדוק מחזיק מקטרת. אוקיי, מה עוד אנחנו רואים? אנחנו רואים פה גם דלת בצבע ירוק, מדרגות, מעקה וקיר. אוקיי? דלת בצבע ירוק, כמו הדשא. דשא בצבע ירוק, עלים גם בצבע ירוק, גם העלים בצבע ירוק וגם הדשא וגם הדלת בצבע ירוק. מדרגות בצבע לבן, כמו חלב בצבע לבן, כמו המדרגות. גם הקיר וגם המעקה בצבע לבן. קיר בצבע לבן. מעקה. הנה מעקה. המעקה הזה מברזל.
אבל המעקה הזה מאבן. ברזל. המעקה הזה עשוי מברזל. החומר הוא ברזל. המעקה הזה עשוי מאבן. החומר של המעקה הזה זה אבן. כמו הקיר וכמו המדרגות. גם המדרגות פה מאבן. המדרגות האלה עשויות מעץ. חומר הגלם שלהם, מהם הן בנויות, החומר הוא עץ. כמו העצים פה, עץ. אוקיי, אז זה מה שאנחנו רואים פה בריבוע הזה, במשבצת הזאת. עכשיו בואו נראה מה הם אומרים, מה הם מדברים. נסטור מדבר. נסטור אומר, אני מקווה שהכל בסדר אצלך, אדוני. אני מקווה. מה זה מקווה? לקוות זה קצת כמו להתפלל. להתפלל, לקוות. להתפלל, לקוות. אני מקווה שהכל בסדר אצלך, אדוני. מה זה אדוני? נסטור הוא המשרת. קפטן הדוק הוא הבוס. הוא בעל הבית. קפטן הדוק הוא הבוס של הספינה, אבל הוא גם הבוס של הבית. הוא הבוס של הבית. הוא הבעלים של הבית. הבית הזה הוא שלו. והוא משלם לו על עבודות. לשלם. קפטן הדוק משלם לנסטור כדי שלדוגמה יסחב לו את המזוודות. לסחוב. נסטור הוא המשרת. הוא המשרת של קפטן הדוק. לכן הוא לוקח לו את המזוודות. הוא סוחב את המזוודות. לכן הוא קורא לו אדוני. בגלל זה הוא קורא לו אדוני. בגלל זה הוא לוקח את המזוודות. כי נסטור הוא המשרת, וקפטן הדוק הוא האדון. הוא בעל הבית, הוא הבוס של הבית. אולי הוא עושה עוד דברים. אולי הוא גם מתקן דברים בבית. לדוגמה את הכיור, כמו אינסטלטור. לתקן כיור. אולי הוא טבח, זוכרים? זה הטבח של הספינה. ונסטור הוא הטבח של הבית. נסטור הוא הטבח של הבית. אולי הוא טבח, אולי הוא מתקן כיור. בכל מקרה, נסטור עובד בשביל קפטן הדוק. הוא עובד אצלו. הוא המשרת שלו. אוקיי? לכן הוא קורא לו אדוני. אני מקווה שהכל בסדר אצלך, אדוני. איך עברה ההפלגה? הפלגה, זוכרים? להפליג בספינה. זאת הפלגה. קפטן הדוק הוא קפטן של ספינה. אז נסטור שואל את קפטן הדוק, איך עברה ההפלגה? איך הייתה הפלגה? עברה זה מלשון עבר. עבר, הווה, עתיד. עברה זה מלשון עבר. איך עברה ההפלגה? איך הייתה ההפלגה? קפטן הדוק עונה, טוב. תודה נסטור. וכאן, הכל בסדר? אני רואה שצבעת את הבית. לצבוע את הבית. אני רואה שצבעת את הבית. מה שלום פרופסור קלקלוס? מי זה? פרופסור קלקלוס. זה פרופסור קלקלוס. עוד דמות מהקומיקס טינטין. מה שלמה? משבצת הבאה.
הריבוע הבא. את הריבוע הזה נעשה בסרטון הבא. עכשיו נעבור לקיר התהילה. בקיר התהילה יש לנו את אפריל הרקנס. תודה רבה לאפריל, שבזכותה יש את הסרטונים האלה. סרטונים מלשון סרטים. אתם זוכרים? סרטון זה בעצם סרט קטן. קטן. סרטון. ביוטיוב יש סרטונים. בדרך כלל יש שם סרטים קצרים. יש גם סרטים ארוכים, אבל בדרך כלל הם קצרים, ולכן אומרים סרטונים. אז תודה רבה לאפריל הרקנס, שבזכותה יש את הסרטונים בערוץ הזה, כאן. Hebrew the easy way. אם גם אתם רוצים לעזור, בואו תצטרפו אלינו לקהילה. להתראות.